פלמה בעצם מסמל שלב מאוד חשוב בהתפתחות קרח. הוא בעצם מאפשר לנו להביא את המצוינות הן של הכרם והן של היננים לידי ביטוי. השנה הזאת היא בעצם השנה האחרונה שאנחנו, מה שנקרא, משתמשים עדיין בכרמים שהם לא שלנו. החל מ-2012 אנחנו עוברים ל-95% כרמים, מה שנקרא, בניהול ועיבוד של היקב. וב-2005 אלכס ואנוכי ישבנו ואמרנו, אנחנו חייבים לעשות איזושהי קפיצה, חייבים לעשות איזושהי כברת דרך לעבר עצמאות, לעבר הרגע שבו בעצם נוכל להביא את הכישרון שלנו לידי ביטוי, ליום שבו בעצם נוכל לשלוט על האיכות. חסר לי כאן איש מאוד יקר, נחום לוי, מנהל המחלקה החקלאית שלי. נחום הוא מהדברים הטובים יותר שקרו לי במהלך הקריירה שלי, שבחור שלא בא מהכרם, ויחד עם בני סורקין, שגם לא מגיע מילה טובה, הפך להיות בעצם היום לאחד הכוחות המובילים בתחום הזה של גפן יין, והוא זה שאחראי במידה רבה, יחד עם נעמה, למה שאתם חווים כאן היום ולמה שבעצם... אני חושב שאחד הדברים שמאפיינים את דלתון היא מידת הצניעות. אנחנו רוצים להיות הרבה יותר רחוק מהמקום שבו אנחנו נמצאים כרגע. אני סימנתי את 2014-2015 כשנים שבהם בעצם אני מקווה להיות ממותג במקום אחר ברמה בינלאומית. היום אנחנו משיקים את מספר 2 ו-3 בסדרת אלמה. אלמה התחיל ביין אחד, אבל תמיד היה כוונתנו שזה יהיה יותר מיין אחד, ואני לא רוצה להגדיר לו סדרה, כי אני רוצה להגדיר לו יותר קולקציה של יין. כי לא בהכרח כל שנה היין שהיה בשנה הקודם יחזור לעצמו בשנה הבאה. אנחנו תמיד הגדרנו את אלמה כיינות בלנדים בסדרה גבוה. אז אתם בעתיד תראו מדלתון הרבה מאוד יינות עם זנים כמו שירז וזנים כמו ויוניי, עם אוברדרי, עם גרנש, עם הזנים שיותר מתאימים לאקלימים החמים. אז היום אנחנו משיקים את הבלנד המסורתי, הכוונה מרלו, כוונה פרנק. אנחנו משיקים שירז, אוברדרי ויוניי ושארדוני ויוניי. 95% מהיינות של היקב יהיו בטווח המחירים 30 שקלים עד 90 שקלים. אני חושב שאנחנו עושים חטא גדול עם עצמנו במחירים הבלתי מבוקרים של האחרונה, כל יקב שצץ אתמול עדיין, בלי מעט צניעות, בלי מעט ללמוד את התהליך. אני רואה פה למטה מחירים 170, חבר'ה, ככה לא בונים ענף. ככה אפשר להרוס ענף ולהרחיק קהל מלהתקרב אל היין. ואני חוזר ואומר, 6 שנים לא העליתי את מחיר היין ביקב. אני מוכן להרוויח מעט פחות, עד קו מסוים. את הסדרה הזאת בנינו, שני האדומים יהיו ב-80 שקלים, הלבן ב-70 שקלים. אז אני אספר לכם קצת לגבי אלמה לבן. הכרמים, שתי החלקות, גם של הוויניה, גם של השרדונה, זה חלקות שזה היה בציר ראשון שלהם, חלקות צעירות, שזאת הייתה ניבה ראשונה. הן נמצאות פחות או יותר באותו גובה של כ-850 מטר, אבל בשני צידי עבר הירדן, אם תרצו, אחת במשגבן ואחת בצפון צפון רמת הגולן. שתי חלקות מאוד יפות, מאוד מבטיחות. ההיגיון של לערבב ויוניה ושרדונה הוא בעצם לקחת את הויוניה שהוא כשלעצמו הוא מאוד מאוד ארומטי וחינני באף, אבל יכול להיות בפה קצת כבד, לפעמים טיפה מייגע, הייתי אומרת, בפה, ולקחת את השרדונה שהוא יש לו איזושהי כלילות בפה, ללא התיישנות, זאת אומרת, ללא בסיסה בחביות, נעשה ככה בתסיסה קרה, במחרי נירוסטה, בכוונה לעשות אותו באמת משהו מאוד רענן, שישלים את הוויוניה וביחד ייצור איזשהו מודרני, הייתי אומרת, מאשר רק ויוניה.
ההרכב של הזנים משנה לשנה, זה משהו שאנחנו עובדים ומנסים ומתלבטים. 2011 הבציר ממש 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 התחיל ככה בקטנה שבוע שעבר. נראה האם זה באמת יהיה עדיין ביוני שרדוני, האם זה יהיה באותם יחסים. אז היין השני שאנחנו טעמים הוא בלנד חדש, שירז מעובד ביוניין, כבר כמה שנים אנחנו עושים תסיסה משותפת של ויוניה ושירז. למה מתסיסים שירז וויוניה? זה נחמד לקרוא על זה בספרים ותיאורים, אבל רציתי לנסות את זה בעצמי. לא כל שנה זה מתאפשר, לפעמים הויוניה והשירז לא מבשלים ביחד, ואז זה בלתי אפשרי, ואז בחלק מהמקרים עשינו בלנד יותר מאוחר, שכבר זה היה עם הגמורים. זה כן תורם הרבה מאוד לאף. אני רואה שזה עושה איזושהי פרחוניות שהיא מאוד מאוד נחמדה בעיניי באף לשירז. ככה מעלה אותו למעלה במקום הרבדים הקצת יותר בשלים והתמדים, שזה אני מאוד אוהבת. ובפה הוא נותן איזושהי תחושה ככה, כאילו ממלא את החללים בין התנינים, אם אני צריכה לנסות לצייר את זה. ב-2009 זאת הייתה שנה הראשונה שבצרנו מעובד, מחלקה שנכנסה לניבה ב-2009. ואז התחלנו לעשות ניסיונות עם הבלנד. ובשבילי זה גם היה שיעור, כי מעובד זה חיה אחרת לגמרי, ממש, זה כאילו כמו יען בלול תרנגולות, כאילו זה משהו אחר לחלוטין. הצימוח שלו ככה מאוד זקוף, עומד ככה, לא צריך את כל האמצעי הדליה, שלמשל שירה זה מאוד צריך. מבחינת הטעמים שלו, הוא על הגבול, הוא תמיד, כאילו אתה לא יודע אם הוא נורא נורא מחוזר או שזה האופי של הזן. זאת אומרת, הוא תמיד מרגיש נורא מחוזר, כמו רסק עגבניות כזה מקופסה, טעמים מאוד מאוד ככה, תנינים מאוד מאוד אופייניים למעובד, תנין שהוא, כאילו אם אני צריכה להגדיר את זה, זה הוא כאילו מורכב מעיגול ומשולש. זה כאילו בהתחלה הוא ככה מאוד עגול ובסוף הוא ככה, כמו כוכב נינג'ה כזה ש... בשילוב עם השירז והוויוניה, בעיניי זה נותן איזשהו משהו שמאוד מעניין. בשנה שעברה ייצרנו 855,000. אני רוצה לצאת מפה המחאה החברתית החדשה, הלאה פקקי השם. לפני שעשיתי את הטעימה הזאת, טעמתי ביקב מ-2005 עד 2009. וזה היה קורקי, והוא היה נוזל, והוא היה זה, ופקקי שם זה באמת... ואנחנו עובדים עכשיו עם פקקים שהם משם, שם גרוס, ואין הפתעות, הם מתפקדים לא פחות טוב אם לא יותר מפקקי שם, גם מבחינת אחידות. וגם מבחינת מעבר של חמצן, ויש לנו ניסיון איתם כבר, וזה פשוט קו יותר טוב.